תראו איזה מקום עדין קלטתי בנפש. התרגלתי כל כך להיות בהקשבה לעולם הפנימי שלי, בהתבודדות ובעבודת נפש, שממש קלטתי שיחה שעברה באיזה 3 שניות וממש מספרת סיפור שלם. אז לפני איזה יומיים אני ממש ביקשתי מהשם משהו, ממש רציתי את הדבר הזה, והייתי מה זה חדורה על הרצון הזה. אמרתי להשם, פליז שזה יקרה. ראיתי כמה הרצון הזה לא עוזב אותי, בוער בי. פתאום עכשיו אני קולטת מבפנים שאני שומעת, וואלה, כאילו, לא כזה בא לי את זה יותר. ואז, וואו, רגע, לפני יומיים את היית מוכנה לעשות את הכל כדי שזה יקרה, מה פתאום השתנה? ואז ראיתי, כאילו, אני אשמח שזה יקרה, אבל אני לא עכשיו בדחף שזה יקרה. ואז אמרתי, אוקיי, יופי, את כן תשמחי אם זה יקרה? אמרתי, ברור. אמרתי, אוקיי, אז מה השתנה? עניתי, פשוט, גם אם זה לא יקרה, אני אהיה בסדר. ואז ראיתי, וואו, תראי איך אנחנו מבטלים את הרצון שלנו. זה לא שאת לא רוצה את זה יותר. הנה, את בעצמך אומרת, אם זה יקרה, אני אשמח. אבל פתאום פשוט אין את הדחף הזה. אתם יודעים מה זה הדחף הזה? זה היצר הרע. היצר הרע משכנע אותנו שרצון אמיתי זה כשאתה מרגיש אותו בוער בך, בוער בכל הגוף, שאתה מוכן להתאבד עליו. הכי שקר שיש. הרב שלי מלמד, רצון אמיתי זה שאתה מוכן להחזיק ברצון שלך, לא מתוך הדחף הזה. שאתה מוכן לשמור על הרצון שלך, אבל לא יתחרפן מזה שאם זה לא יקרה, כאילו הלך העולם. זאת אומרת, איך בונים רצון? משקפים לנפש את הנקודה הזאת. תראי, את באמת רוצה, רק עכשיו אין בזה יצר הרע. והמבחן האמיתי, כדי לראות אם השם ייתן לך את זה, זה לראות כמה את מוכנה לשמור על הרצון, כשזה לא מעורב ביצר הרע, כשאין כאן איזה דחף. כמה את מוכנה לשמור על הרצון שלך? מה זה אומר לשמור על הרצון? זאת אומרת רק להמשיך לרצות, להמשיך לבקש את זה, רק עכשיו מתוך מקום שאין את הדחף הזה. תזכרו, דחף זה אותיות פחד. כשאתה רוצה מתוך דחף, יש שם פחד מעורב, שהוא בכלל שייך ליצר הרע. ורצון אמיתי רק מתחיל כשאנחנו מפנים את הדחף הזה.